לפני 9 חודשים הושבעה הכנסת וחברי הממשלה. עד עכשיו אולי היה מוקדם מדי לשפוט אותם, מוקדם מדי לבקר. אבל 9 חודשים הם כבר תקופת הריון בריאה, מספיק זמן כדי לאפות תינוק קטן בבטן. מספיק זמן כדי לבחון מה מצבו הבריאותי של הילד שהולידה לנו הממשלה החדשה. אם 9 חודשים הם מספיק זמן כדי להביא ילד לעולם, כנראה שהם גם זמן מספק כדי לגבש תוכניות ולהראות אפילו קצה, התחלתי לפחות, של מימוש. השינויים שחברי הממשלה הבטיחו לפני הבחירות היו צריכים כבר להבשיל. לפי אותן תוכניות והבטחות היינו צריכים להרגיש אותם בכיס שלנו. ליהנות ממיסים מופחתים, מתקציבי חינוך מוגברים, ממוצרי מזון מפוקחים, משכר דירה יציב. אבל אזרחי ישראל לא מרגישים שינוי. הדבר היחידי שמרביתם עדיין מרגישים זה מינוס הולך וגדל בבנק. הכל אותו דבר. במילים אחרות, התינוק הזה שהממשלה החדשה הביאה לנו דומה באופן מעורר חשש לתינוק של הממשלה הקודמת. מאות אלפי האנשים שצעדו איתנו ברחובות לפני 2 לא מבינים איך זה יכול להיות. איך יכול להיות שאחרי כל זה, וכבר כמעט שנה אחרי הבחירות, שום דבר לא קרה? הרי הממשלה הוחלפה, והסיסמאות הוחלפו, וחצי מחברי הכנסת הוחלפו. איך ייתכן שהמצוקה היא עדיין אותה מצוקה? התחושה הזו שחוצה מחנות וחוצה מפלגות היא בראש ובראשונה מסוכנת. היא מסוכנת כי בין אם בכוונה ובין אם לא, היא עלולה להוביל לייאוש. מיליוני האנשים שתמכו במחאה כי חשבו שתביא שינוי עלולים להיכנע לרעיון הרסני, שאולי אי אפשר, שזהו דינם, לקרוא בעיתונים על יציבות הכלכלה הישראלית ועל חסינות המשק, ואילו בתצהיר הבנק הפרטי שלהם לקרוא רק רצפים של אזהרות אדומות והתראות. להתפעל מהגרפים העולים ומשגשגים של נתניהו ולפיד, ולדעת שהם בעצמם יראו גרפים עולים אך ורק בחשבון החשמל והמים שלהם. חברה דמוקרטית לא יכולה להתקיים מתוך ייאוש, מתוך תפיסה אזרחית של תבוסה פוליטית ידועה מראש. חברה דמוקרטית לא יכולה לשגשג אם היא לא מאמינה ביכולתו של הרוב השפוי להשפיע על בחירת מנהיגה ועל בחירת דרכם, לקבוע את עתידה. אומרים שלישראלים לא אכפת יותר מפוליטיקה, אבל אל תשכחו שלפחות 540,000 איש הצביעו בבחירות האחרונות בהצבעת מחאה נגד הפוליטיקה, בצורת הצבעה למפלגה חדשה הלא פוליטית כביכול, יש עתיד. המפלגה הזו נשבעה להם בקמפיין הבחירות שלה שהיא מפלגה של לא פוליטיקאים שמתכוונת לא לעשות פוליטיקה, רק להילחם יום-יום כאזרחים מן השורה למען מעמד הביניים. מחקר מעניין שפורסם בשבוע שעבר על אופיים של אותם מצביעי יש עתיד, של 540,000 איש האלה, הוכיח לנו שלא הקמפיין לגיוס חרדים עמד בראש מעייניהם. הסיבה העיקרית הייתה כדי לתמוך במעמד הביניים, כדי להביא לשינוי כיוון בחברה הישראלית. לא פחות מ-80% מהמצביעים האלה מתנגדים להטבות הכלכליות שניתנות למתנחלים. אגב, יותר מ-60% מהם גם תומכים בהסכם שלום, שכולל פינוי התנחלויות מבודדות ואפילו, בניגוד לעמדת יושב ראש המפלגה הזו, חלוקת ירושלים. הנתונים האלה מסבירים מדוע הרבה מאוד אנשים, לפחות 540,000, זה המינימום, מרגישים שבגדו בהם. איך הם אמורים להרגיש כשממשלת נתניהו משקיעה בתושבי השטחים כמעט 70% יותר מההשקעה שלה באזורים הכי מוכי מצוקה חברתית בפריפריה שבתוך שטחי ישראל? רוצים את זה במספרים? ההשקעה השנתית בתושב ממוצע ביהודה ושומרון עומדת על 3,269 שקלים, ואילו באזרח ישראלי ממוצע 1,931 שקלים בלבד. איך אחרת אמורים להרגיש המצביעים מלאי התקווה האלה עם ההבטחות שהבטיחו להם על דאגה למעמד הביניים וחתירה לשינוי מסתיימות 5 דקות אחרי הבחירות בצורה של כריתת ברית בין מפלגת מעמד הביניים למפלגת המאחזים הבלתי חוקיים? ליש עתיד אין שום דרך לשנות את העתיד כל עוד הם תקועים באותה סירה עם מפלגה שהאידיאולוגיה, המדיניות והרעיונות שלה תקועים עמוק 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 בעבר, מפלגת הבית היהודי. כל עוד הכסף שיאיר לפיד קיצץ מהישיבות של ש"ס עובר עכשיו באופן שיטתי לישיבות הסדר, כל עוד כל החוקים האזרחיים שנועדו לקדם הפרדה בין דת למדינה מסונדלים ברגע האחרון באמצעות זכות הווטו של בנט, כל עוד ההתקדמות במשא ומתן עם הפלסטינים תלויה ביחסים בין שר השיכון למתנחלים המצביעים שלו בחברון, שום שינוי לא יכול להתממש. החיבור של לפיד ובנט הוא לא חיבור טבעי, הוא לא גוש חוסם שנועד לנטרל את החרדים או לנטרל את השמאל, הוא גוש חוסם שינוי. לא יעזור כל הרצון הטוב שבעולם, לפיד לא יכול לממש את ההבטחות שלו לבוחריו, לא בהרכב הממשלה הנוכחי. אפילו אנשי ימין מנוסים מבינים היום את מה שלפיד מסרב בכל כוחו להבין, את הסכנה שבשילוב הזרועות עם הבית היהודי. תשמעו ציטוט: הדבר היחיד שמעניין את האנשים האלה זה השטחים.
זה לא אני אמרתי, זה גם לא הגיע מפיהם של חברי כנסת מהשמאל, אלא דווקא מפיו של נסיך הימין דן מרידור. במתקפה על שרי הליכוד הוא אמר ממש לא מזמן, במילים פשוטות, כך: דברים כמו דמוקרטיה, זכויות אדם, שוויון, זה פשוט לא קיים אצלם. המדיניות של ממשלת נתניהו השלישית לא שונה מזו של ממשלת נתניהו השנייה, וזו הסיבה שלא השתנה פה שום דבר. לא כי אי אפשר, אלא כי פשוט לא רוצים. אני חוזרת, לא כי אי אפשר, אלא כי פשוט לא רוצים. חברי הממשלה אולי התחלפו, אבל המדיניות לא השתנתה במילימטר. אפשר לראות את זה בכל החלטה שמקבלת הממשלה, מהקטנה ביותר לגדולה ביותר. רק השבוע שעבר סיפק עשרות דוגמאות לכך. שבוע שבו קבינט הדיור הלאומי אישר תוכנית שאפילו מגבשיה בעצמם מודים שבמקרה הטוב אולי בעוד עשור נראה איזשהו שינוי. במקביל אליה מקודמות תוכניות נוספות ממשרדי הממשלה השונים, שמעבר לעובדה שאף אחת מהם לא נועדה לחיות בשלום עם התוכנית האחרת, הן גם לא מכילות את שילוש המילים החיוני שלמענו יצאנו לרחובות, דיור בר השגה. הסיכוי שבתוכניות האלה יציפו את השוק בדירות בגדלים משתנים, לתמהילים חברתיים משתנים, במחירים יציבים, הוא לא רק קלוש, הוא פשוט מצריך נס. וכמובן שבינתיים, כל החסמים הבירוקרטיים שהממשלה כביכול מנסה להיפטר מהם בדרך לפתרונות הדיור האלה, לא מפריעים לה לאשר עוד בנייה בהתנחלויות, בשפע, בלי גבולות דיפלומטיים, כלכליים, ביטחוניים. שם משום מה הכל זז. אז איפה השינוי? איפה העתיד? כל מי שצעד איתנו ברחובות וצעק צדק חברתי ביקש דבר אחד פשוט, שיתייחסו לכסף שלנו בצורה הוגנת, בכבוד. אני עומדת כאן היום ואני מתביישת להסתכל לאנשים האלה בעיניים כשאני יודעת באיזה זלזול מתייחסים לכסף שלהם. אני מתביישת בקלות שבה מוותרים לחברות הענק על מס שהן הבטיחו לשלם ומתגאים בזה שהצלחנו לקושש איזה 0.25%. אני מתביישת בסדר העדיפויות הקלוקל שנשאר בתקציב המדינה האחרון שאושר ומבטיח כי המצוקה של מיליוני אזרחים היא כאן כדי להישאר. אני מתביישת בקלות שבה מאושרים שינויים באותו תקציב, שמונעים מהסדרים פוליטיים, חשוכים, סודיים, שמאחוריהם רק אמת אחת: יש כסף. יש כסף, יש מלא כסף. הוא פשוט לא הולך לכיס של רבים מאזרחי ישראל שמשלמים אותו במיסים. הוא הולך לקבוצות קטנות ואינטרסנטיות שיש לממשלה הזו הרצון להתחבב עליהם. הוא לא הולך להיכן שרוב אזרחי ישראל היו רוצים לראות אותו הולך. אני יושבת בוועדת כספים ורואה כמה זה קל לאשר העברות של מאות מיליונים מדי שבוע, כשרוב חברי הכנסת אפילו לא יודעים מה הם מאשרים. כמה קל לזרוק ככה עוד 14 מיליון שקלים למנהלת הזהות היהודית, שאף אחד לא יודע מה היא עושה ואיזו זהות יהודית היא מקדמת. כמה קל לאשר פיצוי של 36 מיליון רק בשבוע שעבר על הקפאת בנייה שהסתיימה לפני 4 שנים, ולזרוק פה עוד קצת לגרעינים התורניים, עוד קצת שם לישיבות ההסדר. כמה פשוט. כמה קל להמשיך ולאשר עשרות הבטחות בשיווי של מאות מיליונים שמשום מה לא נכללו בספר התקציב כשזה הובא לאישור. אני מתביישת כשאני רואה מה עושים עם כספי המיסים של אזרחי ישראל. רק בחודש האחרון, כמה דוגמאות, אישרנו 315 מיליון שקלים לבניית כיתות לימוד ושיפוץ כיתות קיימות בחינוך ההתיישבותי, 14 מיליון שקל למשרד הביטחון לתקצוב ישיבות הסדר, 4.8 מיליון שקל למימון מענקי פרישה לעובדים של המועצות הדתיות, 8 מיליון להטסה של מסתננים. הרבה מאוד סכומים, אפשר להגיד שחלקם מוצדקים וחלקם לא מוצדקים, אבל איפה הפיקוח עליהם? איפה רואים אותם? למה זה לא היה ידוע בזמן הגשת התקציב? למה זה לא בתוך בסיס התקציב? מה אתם מסתירים? 2 מיליארד שקלים כאלה מונחים על השולחן בוועדת הכספים מדי שבוע, זזים ומוזזים לכל עבר, מבלי שאזרחי ישראל יוכלו לדעת מה עלה בגורלם. 2 מיליארד שקלים שמתייחסים אליהם בזלזול, כלאחר יד. אני מתביישת בזלזול הזה. אני רוצה להישיר מבט למיליונים שצעקו לצדק חברתי, ולהבטיח להם שהשינוי קרוב, שאפשר אחרת. אני רוצה להסתכל על הילד שהממשלה הזו הולידה אחרי 9 חודשים, ולדעת שיש לו עתיד טוב יותר. אני רוצה לראות בו משהו אחר. הילד הזה לא היה אמור להביא רק שפה חדשה וסטטוסים חדשים בפייסבוק, הוא היה אמור להביא רוח חדשה. זה צריך להבדיל, לא מדובר בשינוי בטרמינולוגיה, מדובר בשינוי מדיניות. תודה. תודה לחברת הכנסת סתיו שפיר.